לירן, בוא נספר לנו איזה שיר אתה רוצה לשיר ומי כתב את המילים, מי כתב את המנגינה. השיר נקרא 60 אביבים, אסיה רודשטיין שיושבת פה לידי זו שהלחינה וכתבה, ובהזדמנות זו אני רוצה באמת להודות לה על כל מה שהיא עשתה בשבילי, ובכלל להודות לאלוהים על זה שהייתה לי הזדמנות לעבוד עם אנשים כל כך מוכשרים ומלומדים, וזהו, אני פשוט, אתה יודע, נהנה מהקלטות, נהנה מהפרויקטים שאני עושה, וכיף, כיף גדול. תודה рыба, Адади. Итак, дорогие друзья, песню, которая называется «60 весен», и которую написала Ася Ротштейн, я так понимаю, слова и музыку, аранжировку сделал Миша Липман, и которая, безусловно, посвящена 60-летию нашей необыкновенной страны, Израилю, споет прекрасный молодой певец Элиран Амар. Прошу. קיץ נושבת, זיקוקים של יום עצמאות. ישראל באופק חולפת ספינת ההתבגרות. שחר יונת השלום מתעוררת שישים אביבים ישראל, ישראל שלי כמו אישה שיודעת שאוהב תמיד רק אותה, כשעצובה ברוך על כתפי נרגעת יפה בנות ובנים, את נפרדת בים של דמעות, בין כוכב לעוד כוכבים יש אחת שבין הדורות. אז למה יונת השלום כה קודרת אפור ציפורים ברפת, הנה את חוגגת 60 אביבים ישראל שלי כמו אישה שיודעת שאוהב תמיד רק אותה, כשעצובה ברוך על כתפי נרגעת יפה קטנה ושקטה. Песня Аси Ротштейн в исполнении Элирана Амара.